אז מה קורה חברים? כאן שני, והיום עוד סרטון אדיר של ברול סטארס. אז בואו נתחיל לשחק, אבל לפני זה נפתח את החבילה כמו תמיד. אז בואו נרקיש, הופ, נפתח. יו, קיבלתי את ברלי, איזה כיף. יו, בואו נראה אותו. לא פוקו, ברלי. וואו, נו טוב, נבחר. איזה חבוד זה, אהבתי. אז יאללה, בואו נתחיל. אמא, תוכלי להיכנס? מהר. לא עוד מעט. אני באמצע סרטון. אוקיי. יא. מיי דאד. אז חבר'ה, קיבלנו את ברלי, פלוס אולי נקבל עוד מוסר. יש חצי מנקודות הכוחות של ברלי. אוקיי חבר'ה, ביי. אז תרשמו לערוץ שלי ותעשו לייק. ביי.